כמה מילים. אני לומד היום גם ייחוד חדש, ממש מזל טוב. כמה פעמים אני פושח, ממש מזל טוב. אפרת, את יודעת מה את הולכת לעשות מפה עכשיו? לא. לא. אז יש לנו תוכנית בשבילכם. מוזיאון המדע, השם בלומפילד בירושלים, נענה לפנייתנו ומארח בשמחה את אפרת ואת חברותיה וכל בני המשפחה לאחר הצהריים של מדע וחוויות. ומתחילת המבצע המוזיאון פתח את שעריו לכל תושבי הדרום, הכניסה בחינם. תבלו, שמחנו לארח אתכם, אנחנו ניפגש אחר כך. טוב, קודם כל מזל טוב לכולנו, אפרת, ושתמיד תחגגי בשמחה, ותודה רבה לכולם כאן. ואנחנו נחזור ברשותכם לחדשות קצת, בסדר? אז אנחנו נחזור לחדשות, ואנחנו רוצים לשמוע דברים שאמר מוקדם יותר סגן ראש הממשלה, השר משה בוגי יעלון. אנחנו יצאנו למבצע כדי להביא שקט לדרום, ועד שלא נביא את השקט לדרום, אנחנו לא נפסיק את המבצע. ואם זה לא ייגמר בהפסקת אש בזמן הקרוב, אנחנו נצטרך גם להרחיב את הפעולה, כולל פעילות.